כבוד מיוחד עבורי הוא להציג את שר החינוך יואב קיש. כמו מרבית המייסדים של המקום הזה, הוא בא מרקע קרבי, טייס שעבר, שמקדיש עכשיו את, את כל הכוחות הקרביים שלו לשיפור מערכת החינוך במדינת ישראל. אני מוכרח לומר שנושא החינוך הוא הנושא באמת אחד החשובים ביותר והמרתקים ביותר במערכת, במערכת שלנו. מי שמכיר את הסיפור שלי, הדבר היחיד שהייתי מוכן לצאת מהאוניברסיטה הזאת היה כשאריק שרון ביקש ממני להיות שר חינוך ואחר כך הוא, הוא הלך לישון ואולמרט מכר את התיק למישהו אחר והציע לי במקום זה להיות שר המשפטים ואני סירבתי, אמרתי, הדבר היחיד שמרתק אותי מהעניין הזה לצאת מהאוניברסיטה, אני מוכן לעזוב את האוניברסיטה בשלב ההקמה, כדי לחזור אליה מאוחר יותר, זה שר החינוך. לכן באמת, אנחנו, אני שמח שיואב קיש לקח על עצמו, שר החינוך, את המטרה הזאת. אין לי ספק ש... מה שלמדנו עליו כבר, המחויבות האדירה שלו להביא לשיפורים ולשינויים במערכת הזאת, מערכת מאוד פרובלמטית, עם דרגות שונות של, של חינוך, ואני בטוח שאנחנו נשמע כאן רבות על חשיבה יוצרת ועל ניסיונות לחדש את, ה, את, ה, את הדברים. כמוסד שלקח על עצמו את השליחות להכשיר את מנהיגות העתיד של מדינת ישראל, אנחנו נשמח ונודה לשר אם נוכל לעבוד ביחד כדי לבצע את העבודה שלנו כאן וכמו תמיד אנחנו אבן גרד אקדמי שהביא לשינויים בהשכלה הגבוהה בישראל ואנחנו נשמח לסייע בכל המשימות החשובות ביותר שמשרד החינוך והשר עומד בהן בעבר היינו הגורם החלוצי שפתח את שערי ההשכלה הגבוהה בכלל בתחום משפטים, מדעי החברה ואחרת, דבר שבאמת בא לפתור מצוקה של שערים סגורים באקדמיה וחוסר מוביליות של דור שלם כאן, ועכשיו אנחנו ניצבים ביחד עם השר כדי לעזור ולפתור מצוקה קשה מאוד של לימודי הרפואה במדינת ישראל חסרים רופאים, עוד ידובר על זה אני מניח בהמשך, אנחנו נמצאים במצוקה גדולה ואנחנו נרתמנו בלי לנגוע במשאבי המדינה, בכוחות עצמנו, עם ידידים שתרמו כספים וכך הלאה, כדי, כדי לסייע ב, ב, במשימה הזאת. אנחנו נעשה את כל מה שאפשר כדי לסייע באמת בנושא. אני מודה <laughs> אני מודה לשר החינוך יואב קיש שהסכים לבוא לכנס הרצליה ובאמת תודה שאתה מכבד אותנו בנוכחותך ואנחנו מבטיחים לך בהמשך הדרך כל מה שאנחנו נוכל לסייע לך במשימה הבאמת קשה שלקחת על הכתפיים שלך אנחנו נעשה ואנחנו מאחינים לך הצלחה. שר החינוך יואב קיש תודה רבה. בדיוק קיבלתי תדריך איך להעביר את השקפים קדימה אחורה, ש... אז אני מקווה שזה נסתדר עם זה. בוקר שגרתי של שר חינוך, קרבות עם ארגון המורים רן ארז, לא יודע אם כבר שמעתם, שהודיע שהוא רוצה למנוע את המשלחות לפולין ואת מסיבות הסיום. שגרתי. אני בא לדבר על מערכת החינוך, ולפני שאני אכנס למערכת החינוך עצמה, אני רוצה להגיד מילה על ההשכלה הגבוהה ולנצל את ההזדמנות שאני נמצא פה באוניברסיטת רייכמן ובאמת לומר מה אני רואה כתפקידי כיושב-ראש המל"ג והתפיסה העקרונית שלי כלפי ההשכלה הגבוהה. ההשכלה הגבוהה לתפיסתי נשענת על שתי רגליים מאוד מאוד משמעותיות. רגל אחת זה היכולת באמת להצמיח דור של אנשים משכילים שישפיעו בכל מגוון החיים, וזה לא רק תואר ראשון, זה שני ושלישי, פרופסורה כמובן, אבל באמת זה מרים את כל החברה קדימה. זו רגל אחת. והרגל השנייה היא רגל המחקר, שהמחקר האקדמאי האוניברסיטאי הוא רגל לא פחות חשובה, שדורשת הרבה מאוד תקציבים. דרך אגב, זה אירוע כאילו קצת סותר, כי... אם ברגל של ההשכלה אתה רוצה לשלב דור ראשון להשכלה ואתה רוצה לחבר ולהביא את הפריפריה ומיעוטים ואנשים ולהרים את כל עם ישראל קדימה, דווקא במחקר אתה מבין שאתה עושה השקעות מאוד מאוד גדולות, כן, לקבוצה מאוד מאוד קטנה יחסית של מצטיינים. אבל בלי שתי הרגליים האלה ששתיהן חיות ביחד ומתפקדות ומובילות ומצליחות האקדמיה לתפיסתי לא עושה את משימתה ואני אומר פה בצורה הכי ברורה אני הולך להקדיש מאמצים ותקציבים לכך שהמחקר במדינת ישראל ימשיך לשגשג ויהיה משמעותי ודומיננטי ויש לנו באמת את האוניברסיטאות הכי טובות בעולם או ברמה עולמית וברגל השנייה לאפשר כמה שיותר מה שאנחנו קוראים לו דור ראשון להשכלה שילוב וזה באמת בעניין הזה עשיתם עבודה מדהימה פה באוניברסיטה ואני חושב שבצדק מגיע לכם על כך יישר כוח ואנחנו נמשיך לעשות את הדברים האלה ביחד. עכשיו אני עובר רגע לדבר יותר על, לא יודע אם אני אלך ישמעו אותי לא יודע, אבל אתם צריכים להישאר עם המיקרופון. לא, לא ישמעו, אז נישאר פה מאחורי הפודיום. אני רוצה לדבר רגע על מערכת החינוך. עכשיו, מערכת החינוך נמצאת במשבר קשה ואני לא מאשים אף אחד, באמת, לא קודמיי כאלו או אחרים. התנהלות קשה נובעת מלא מעט, אה יופי תודה, התנהלות שמאתגרים שהם בסיסיים של המערכת ואנחנו עם זה צריכים להתמודד ואני הולך לפרט על זה ובאמת לדבר מה הדברים המרכזיים שלנגד עיניי שכשאני הגעתי למערכת ראיתי, ראשית באמת מעמד המורה והמנהל אנחנו בעולם שבו כולם עם טלפונים, כולם, ההורים יודעים, הרשתות, הקבוצות ומצד אחד זה חוזקה, אם זה מנוהל נכון, מעורבות הורית במערכת החינוך יכולה להיות תנופה וחוזקה גדולה ומצד שני, לצערי, יש מקומות לא טובים שאנחנו רואים איך זה משפיע כלפי המורים עד לפעמים גם למקרה של אלימות והחוסר במורים זה נושא שאנחנו מתמודדים איתו עכשיו, אנחנו נערכים לקראת פתיחת השנה ואני אולי אגיד על זה כמה מילים בהמשך, אבל באמת השינוי מציאות שאם אנחנו מדברים על איך הסתכלו על המורה לפני שלושים שנה ומה קורה היום, זה כולם ברור להם שאנחנו בעולם אחר. זה מתחבר גם לתופעה שהיא גם כלל חברתית, הנושא של האלימות בחברה הישראלית, אנחנו רואים את זה, יש הקצנה איך שלא מסתכלים על זה, וזה מחלחל גם למערכת החינוך, ובמערכת החינוך זה הרבה יותר כואב, כמובן. יש לנו גם מקרים קשים של נידוי וחרמות, והיום זה הופך להיות שלא מכניסים אותך לקבוצת הוואטסאפ של הכיתה, או שמנסים דרך הרשתות, מוציאים תמונות, והטכנולוגיה היום היא במקום שמאפשר היום הרבה מאוד התפתחות של הדבר הזה. חינוך פוסט קורונה, לא יודע אם שמעתם, פורסם מחקר פירסט, עשו, לפני שנה בדקו תוצאות של כיתה ד' בקריאה, עכשיו הם בשפת אם, זה דרך אגב מגזר ערבי, זה היה בערבית, מגזר יהודי בעברית, והתוצאות לא טובות, יש ירידה, והירידה הזו היא גם באופן יחסי, זאת אומרת זה לא רק שהממוצע בכל ה-OECD יש ירידה, בישראל הירידה יותר חמורה וזה משוייך גם כמובן לנושא של הקורונה. אותם תלמידים היו בגן חובה, כיתה א' כשהייתה את הקורונה, הבסיס של שפת האם נפגע, וכמו שלכיתות ד' זה מה שקרה להם, אז אותו דבר היום לבוגרים, הם היו בחטיבת ביניים ונפגעו. כל אחד סוחב איזושהי צלקת כרגע במערכת החינוך מעידן הקורונה. מורכבות החברה הישראלית, מציאות קיימת, מגזרים שונים, המגזר הערבי, המגזר החרדי, גם בתוך המגזר הכללי יש מגמות ודברים שונים, ולדבר הזה צריך לתת מענה בחינוך. ונושא שלי באופן אישי מאוד מאוד חשוב, זה לנסות לתת מציאות חדשה בחינוך המיוחד. מה שקרה ב-2018 עבר תיקון מספר 11, הייתי אז בכנסת, חבר כנסת שהעביר את זה והחוק, מי שלא מכיר, בעצם יצר איזשהו ציפיות, באמת רצון אמיתי וכנה, לתת למשפחות ולילדים הצרכים מיוחדים תמונת מצב שהיא קפיצת מדרגה ממה שהיה. עכשיו איפה האירוע, ש... לאן זה הכניס אותנו, למה אני אומר היום יש לנו משבר? כי למרות הכוונות הטובות זה לא התכתב עם המשאבים והיכולות בשטח. זאת אומרת, אנחנו מצאנו את עצמנו מצד אחד רוצים, מבטיחים למשפחות, להורים, לילדים, באמת משימה מאוד חשובה וראויה, אה, סל משאבים אחר ממה שהיה, וזה מול החוסר בפער הרפואי, ואני לא יודע מי פה מכיר את העולם הזה ומי יש לו משפחות או ילדים, אבל אה, בסטטיסטיקה שאני מסתכל פה בטוח יש כמה. אה, יש המון קשיים, ובדבר הזה אנחנו חייבים לעשות איזושהי חשיבה אה, ארוכת טווח. ובסוף, אני לא יכול שלא לדבר על הנושא של הפערים, וזה גם לא ניוז, בסדר? זה לא שאני שר חינוך הראשון שמדבר על פערים בין הפריפריה למרכז, ממש ממש לא. מסתכלים על הגרפים של ה-OECD בחינוך השבטיים, בתוצאות, אתה רואה שמדינת ישראל, הפער בין הטובים שלנו, כאילו השכבה החזקה לשכבה החלשה, הוא פער עצום. והוא הכי, מש... הכי, הוא מה שנקרא הכי גבוה ב-OECD בעניין הזה, אז היה ניסיונות, היו ניסיונות לנסות ל... לפתור את העניין הזה, לצערי עדיין אנחנו סובלים מפערים קשים ב... ב... בין הפריפריה למרכז. מה לגבי נושא המורה והמנהל ודבר אחד שצריך להכיר בחינוך, שלא יעזור מה שתעשה, בלי מורים טובים אתה לא תצליח לתת חינוך טוב. העוגן המרכזי שמאפשר לך להוביל את הילדים לצמיחה זה המורה, המורה בכיתה, ואנחנו קודם כל באירוע, דרך אגב, זה אירוע שמדינות רבות בעולם חוות אותו. מחסור במורים קורה כמעט בכל מדינה מערבית היום, והנושא של חיזוק מעמד המורים הוא קריטי, הוא גם בנושא של שכר. והשכר משתנה ועולה, ואנחנו גם, גם לארגון המורים אנחנו נעלה את השכר, ובצדק, אבל זה לא רק שכר, זה גם התפיסה הציבורית מסביב וגם הפיתוח המקצועי. בנושא הפיתוח המקצועי אנחנו מובילים תוכניות שמורה, לא רק, האתגר שלו לא יהיה רק ה, ללמד את הכיתה, אלא מעבר לכך, להוביל חשיבה מערכתית עם כל מיני תוכניות שבהן יוכל לבוא לידי ביטוי. ונוכל לקחת ולסמן מי המורים שמובילים שינוי בצורה משמעותית, לקחת, לשכפל את המודל הזה בבתי ספר אחרים, ולתת באמת למורים גם פיתוח מקצועי, גם למנהלים. מנהלים היום, דרך אגב, סובלים בעיקר מהרבה מאוד בירוקרטיה. נכנס מה שנקרא הגפן, לא יודע מי מכיר, אבל בגדול זה נתנו להם סל משאבים שהם יוכלו איתו לנהל את ה... כל ההדרכות התוספתיות וכל הפעילויות שהם רוצים, ולא מכתיבים להם. אבל מכיוון שזה דבר חדש, נכנס ממש רק בשנים האחרונות, סובל הרבה מאוד עדיין ממה שנקרא חוסר גמישות בתוך הדבר הזה, ואנחנו משפרים את זה ואנחנו יוצאים עם שינויים משמעותיים שיאפשרו להם באמת את המשימה שבה אנחנו רוצים, לתת להם את הגמישות בעניין הזה. מניעת אלימות, אז אנחנו הגדרנו את זה כיעד מרכזי במשרד, ואנחנו ממקדים בזה באמת הרבה מאוד מאמצים. זה מלהגדיל את נושא הייעוץ בתוך בתי הספר שלא היה מספיק לא בשעות ולא בכוח אדם אז אנחנו נכנסים לזה אנחנו עושים את זה בשולחנות עגולים גם עם הורים גם עם תלמידים ומנסים למצוא עוד מענים ומגייסים כמה שיותר שותפים למשימה הזו ממש בשבוע אם לא הזה אז הבא הולך לצאת חוזר מנכ״ל שהולך להכניס הרבה מאוד כלים למורים ולמנהלים להתמודדות באלימות, עם דגש אחד שאני חייב לומר שזה איזשהו שינוי, שינוי ממה שהיה בעבר. אנחנו במדיניות משרד החינוך, וזה אתגר שיש לכל מנהל, אתם צריכים להבין את זה, שהוא נתקל באיזה אירוע של אלימות, האם הוא הולך להכלה, או שהאירוע כבר יצא מהיכולת של הכלה, ובשביל לשמור על הסביבה צריך לעשות פה מהלך שהוא הרחקה. אני מדבר על המקרי קיצון האלה. כמעט תמיד המדיניות הייתה החלה, ואני הנחיתי ואמרתי בצורה מאוד ברורה לשנות את הדבר הזה. יכול להיות שיהיו לנו מכיר, מקרים שנשלם מחיר בצד השני, אני מניח שבמערכת גדולה יש כנראה מקרים, אבל המסר צריך להיות שבסוף כשהמנהל מרגיש שהאירוע לא ניתן להמשיך איתו, יקבל גיבוי, ואותו אירוע, בין אם זה נער, נערה, יורחק מהמסגרת והמנהל יקבל גיבוי מלא להחלטה שלו. דבר שלפני כן היה מאוד מאוד קשה, בואו נגיד את זה ככה. מורכבות החברה הישראלית, אני מניח שאני לא מחדש הרבה למי שנמצא פה, יש פה באמת נושאים מאוד מאוד שמהווים אתגר למערכת החינוך, אני אתחיל דווקא באמת בנושא של הפריפריה, הגדרנו את זה כיעד, השקענו, אנחנו משקיעים בזה בתקציב הקרוב מעל 100 מיליון רק, דדיקייטד לדבר הזה, כאשר מה שאנחנו הולכים לעשות זה בעצם יש פה מעין פירמידה הפוכה, זאת אומרת, כשאתה מסתכל על כיתה של 35 תלמידים, אז בערך אה, קרוב ל-80 אחוז במחקרים מסוגלים להתקדם בקצב של הכיתה, ונשאר לך פלח של קרוב, בוא נגיד, לעשרה תלמידים, אולי קצת פחות, שמונה, שבעה, שהם מתקשים. ואותם אנחנו רוצים לחזק, ואנחנו הולכים להיות בפעילות ממוקדת בכיתות, שבהם באמת אנחנו רואים את הדברים האלה, לתת להם בוסט, גם בשעות לימוד, גם בתשומת לב, גם בפעילות תוספתית אחרת, כדי להרים אותם קדימה ולנסות, אמר לי רייכמן, דיבר על רעיון אחר גם, לקחת ולהתמקד במקומות הקשים, במידה מסוימת אנחנו עושים את הדבר הזה, והולכים באמת לאותם בתי ספר, לאותם כיתות קשות, ומנסים לדחוף את זה קדימה. בנוסף, ההתייחסות היא לגיל שבו אתה מתחיל לטפל בזה. הרי כשאתה מגיע בסוף לתיכון, אז... אם יש פער, ויש פער, מאוד קשה לסגור אותו. כמה שתלך יותר מוקדם ותזהה את המקום שבו זה מתחיל להתפתח ותיתן שם מענה, אז הפער בגיל התיכון יהיה יותר קטן. והשלב הראשון, דרך אגב, שאתה מזהה את הפערים גם במערכת החינוך, זה אזור <תאז> כיתה ג', שבכיתה ג' אתה רואה את ההבדל ברמת השפת אם, מי מהילדים מצליח יותר לבסס את עצמו ומי פחות. וכבר בגיל הזה צריך לתת את העזרה. בשביל שאת הפער שמגיע לסוף יסודי אתה מצמצם, זה השקעה אחת, וגם בחטיבת ביניים, זאת אומרת לא לחכות לפער בתיכון, אלא לזהות באזור הכיתה ח' איפה אנחנו במקצועות המשמעותיים, מדעיים, מתמטיקה, איפה הפערים, ושם כבר לתת בוסט כדי שיגיעו לתיכון עם כמה שיותר הישגים בעניין הזה. אתגרי המגזרים, אז כמובן שהנושא של החרדים זה בלב השיח היום הציבורי. אני יכול לומר לכם שמערכת החינוך מתקצבת את החרדים לפי שלוש סולמות, סולמות שונים, וזה לפי רמת המעורבות. יש סולם של 100%, זאת אומרת ש... וזה קורה ברשתות של, של החינוך החרדי, הם מלמדים ליבה והם תחת פיקוח. שם הם מקבלים 100% כמו שמקבל uh, תלמיד בחינוך הממלכתי ועכשיו יש לנו עוד שני מקומות שיש שם גם שאלה פוליטית אתה מכתי, מכריח ליבה, לא מכריח ליבה, לזה אני לא רוצה להיכנס כי אני מסתכל רגע ברמה החינוכית איפה שיש לנו פיקוח אבל הם לא מלמדים ליבה ברמה משמעותית הם מקבלים 75% ויש את מוסדות הפטור שבעצם uh, מקבלים חמישים וחמישה אחוז מתקציב של תלמיד ואין לנו עליהם, אני אומר את זה בכנות, אין לנו עליהם שום פיקוח. איפה היתרון שקרה עכשיו? מכיוון שהייתה שחיקה ארוכת טווח באחוזים האלה, אנחנו נושא מה שנקרא תוכנית אופק למורים, היא תוכנית שמתגמלת את המורים לפי שעות העבודה ולפי הרמת שכר שלהם ולפי הידע ובמגזר החרדי הם לא קיבלו אז עכשיו שאנחנו נותנים להם אופק, פעם ראשונה, אני לא יודע כמה יודעים את זה, כי לא דיברו איתם, לא מדברים איתנו על זה, אבל שאנחנו מקבלים את המידע על המורים עצמם, על השעות שלהם, על ההשכלה שלהם, אנחנו עושים פיקוח. זאת אומרת, יש פה מעין אה, אה, השוואת תנאים מצד אחד, שמה שהם מקבלים עדיין לפי הסולמות, זאת אומרת, זה לא השתנה, אבל אנחנו היום לראשונה מקבלים המון מידע על הפעילות בבתי הספר, שלפני כן לא היה. אני חושב שהדרך... להזיז אותם קדימה זה באמת בשיטה הזו של להבין איפה, ה... איפה אפשר לחזק את החיבורים ובסוף השאלה אמרתי עדיין פתוחה כמה אתה מנסה ואיך אתה מנסה לשלב את נושא הליבה אבל אני אומר לכם שיש כבר היום במהלך הזה של ההשוואה של הנתונים קפיצה בזה שאני היום במשרד החינוך אדע דברים שלפני כן לא ידעתי שאיפה למצוינות דיברתי הרבה על הצמצום פערים ועל הפריפריה אסור לנו לוותר על השכבה העליונה של המצוינות. השכבה העליונה של המצוינות היא גורפת את כל המערכת חינוך קדימה והיא גם הבסיס בסוף באמת למהלכים הכי דרמטיים שקרו לנו וקורים לנו בהשכלה הגבוהה לאחר מכן. אני אדבר על זה בהמשך. והיום אנחנו מסתכלים על מערכת החינוך מגיל לידה, ממש מה שיחפש עכשיו וכולל מעונות היום, עד לאקדמיה כמקשה אחת. אני הולך להוביל, אני אמרתי כמו ש... דיברתי על האקדמיה, הנושא של רגל הדור ראשון להשכלה, רגל שהיא מאוד מאוד חשובה ואנחנו הולכים להשקיע בזה לא מעט כדי לייצר גם לאקדמיה להכניס את הדור החדש לאקדמיה. אני רואה שאני לקראת שלוש-ארבע דקות אז אני אתחיל להאיץ קצת ותסלחו לי אם זה טיפה יותר מהר. לגבי החינוך המיוחד אנחנו נותנים מענה, מה שנקרא, לכבות שרפות בשלב המיידי, אבל הוקמה ועדת שפירא, עמוס שפירא, אני לא יודע מי מכיר אותו, איש רציני היה מנכ״ל אל על, אני הייתי פעם טייס אל על, אבל היה לפני שהוא היה מנכ״ל לפניי, לא הכרתי אותו אז, אבל הוא בא משילוב של שני תחומים, אחד מנכ״ל מקצועי שמבין מה העניין של משאבים ואיך נותנים מענה לצרכים, ומהצד השני יו"ר אלוט מכיר היטב את העולם הקשה של המשפחות עם הצרכים המיוחדים. הוועדה עושה ישיבת פתיחה ממש בראשון לשישי, כבר עבדו, והתפיסה שלהם מבחינתי זה לתת מענה איך הולכים להסתכל על חינוך מיוחד ארוך טווח לטווח של הבינוני ולטווח הרחוק. הדור הבא, מילה אחת, אמרתי, אנחנו סך הכל באירוע משברי, אנחנו נצא ממנו ואנחנו נתקדם קדימה, ואני... בא להיות שר חינוך לא לשנה ולא לשנתיים, אני מקווה לפחות לקדנציה אחת אם לא לשתי קדנציות, אני ממש רואה את זה ככה כשליחות, והנושא של לאן הולכים זה סופר קריטי בימים אלה. נושא של הדיגיטל ולהכניס פנימה כלים שהיום לא קיימים, זה מהלך שאנחנו כבר בעיצומו, נושא של הבינה המלאכותית הולכת להשפיע בצורה דרמטית על כל מערכת החינוך, אני הייתי סגן שר בריאות אז... בבריאות אני חושב שזה אפילו קצת יותר קל להבין לאן הולכת הבינה המלאכותית, יש את המס דאטה, זה מאוד פרסונלי על בן אדם, אתה יכול לבחון עליו, להדקס אותו ולהפעיל עליו בינה מלאכותית ולקבל תוצרים מאוד טובים. בחינוך האתגר הרבה יותר גדול, כי כשאתה עושה חינוך אתה יכול להשתמש בבינה מלאכותית אחת, זה באמת לנו כמורים, מנהלים, לקבל מידע אגריגטיבי ולנסות להבין מה קורה בכיתה. אבל בסוף איך אתה משתמש בו גם ללימוד, איך אתה מייצר כלים שייתנו לך ללימוד ולהקנת ידע, זה אירוע שעוד חושבים עליו הרבה ועוד אין ממש תשובות, אנחנו נכנסים לזה בכל הכוח ויש לנו במדינת ישראל, ברוך השם, בסיס מאוד מאוד חזק של ידע בתחום הבינה המלאכותית ואנחנו נהנה ממנו מן הסתם גם במערכת החינוך. פרויקט שאנחנו מובילים חדש זה לאפשר קורסים שיהיו דיגיטליים, ירוצו בכיתות י"א-י"ב, התלמידים יראו אותם, המורה יהיה מעין מודרייטור בכיתה, ייבחנו לאחר מכן במבחן או באקדמיה או ממוחשב, והציון למעשה כבר ייתן לו מי שעבר, יקבל קרדיטציה לתואר, יוריד את משך הלימוד שיידרש לאחר מכן, מהלך סופר חשוב שגם יחבר, כמו שאמרתי, דור ראשון להשכלה וייתן, אני לא מדבר על ה... אחוז שתיים שיש לנו של מצטיינים שעושים תואר תוך כדי לימודים, אלא באמת על המסות הגדולות שייכנסו לעולם הזה. דיברתי על הנושא של הטכנולוגיה, ואני רוצה לסיים, אני חורג בדקה אז אני לא אאריך שבסוף, כשאנחנו מסתכלים על בוגר מערכת החינוך, אז זה לא רק ידע וטכנולוגיה ואקדמיה וחדשנות, זה הרבה מאוד מזה, זה הערכים, זה המנהיגות. זה הפעילות הלא פורמלית של, של אחרי שעות הלימודים, זה לתת לחברה, זה לבנות בוגרים שיש להם הבנה גם לזהות שלהם, וכשאני אומר זהות אז אני לא מתבייש לומר זהות יהודית, זהות ערבית, כל אחד באמת יכול לבנות את הזהות שלו ולא צריך להתבייש בה, אנחנו פלורליסטים, אנחנו יודעים לקבל תפיסה רחבה, אבל כן, חלק מהעוצמה שלך כבוגר זה להבין מי אתה ומה אתה, את החיבור שלך למקום שאתה נמצא בו ולהשקיע בחברה ובסביבה ולהיות שותף מלא לייצר חברה יותר טובה במדינת ישראל. תודה רבה.